בתוך הגז יש לנו אורות הרכבה, כלים, ולפרוס את כל החלקים. אנחנו לוקחים את המפתח אלן הקטן, מתוך 3 הכלים שהגיעו לנו בהרכבה, ואת הברגים הקטנים. אנחנו מתחילים מהמדרגה בעצם, התחתונה שעליה דורכים, שהיא הולכת לפה. וממשיכים עם הקורה שמחברת בין שני החלקים הגדולים שהיא באורך של המדרגה. אותו דבר, נספור אנחנו עוברים לחלק הפנימי. צריך לשים לב שאנחנו בוחרים את החלק הנכון כדי שנחבר בהמשך. אם זה החלק הלא נכון, כי החלק הפנימי זה לא יעמוד. אז חשוב לבחור את החלק שמתאים. ונעבור קודם כל לחלק עם הלוגו שהוא הולך בחלק התחתון. עכשיו בחלק הזה, שהוא באותו אורך כמו החלק עם הלוגו, שהוא המעצור שלנו. שהוא המעצור בעצם למשטח המידה שלנו אחר כך, יש 3 חורים. את הצד השני. אותו דבר גם בצד השני. במידה ואנחנו רוצים להרכיב את השרפרף על הגובה העליון, שהוא 31 סנטימטר, אנחנו צריכים שהחור האמצעי יהיה בגובה של החור העליון. אז נסתכל שזה מתחבר לנו לחור האמצעי בצורה כזאת. עכשיו בעצם נחבר בין שני הצדדים בעזרת החלק הזה והבורג שלו. את החלק הזה אנחנו מכניסים מבפנים בעצם ומחברים בעזרת הבורג העבה יותר ועם המפתח אלן הגדול יותר. ואנחנו לא מעתקים את החלק הזה עד הסוף. בהמשך, אם נצטרך נחזק, אבל זה בעצם יעזור לשרפרף שלנו להתקפל. זה בעצם המשטח המידה שעליו אנחנו עומדים. הוא בא מכוון, אם אנחנו רוצים להרכיב את השרפרף לגובה הנמוך, זאת אומרת העמידה ב-26 סנטימטר. אם אנחנו רוצים להעביר את זה לגובה הגבוה, זאת אומרת נעמוד ב-31 סנטימטר, אנחנו צריכים אנחנו נעביר את זה לחור הקדמי יותר. כשאנחנו מבריגים, לא נרצה להבריג לגמרי עד הסוף, נרצה שישאר לנו מקום לגלגל הזה קצת להסתובב. ככה זה בערך טוב. אותו דבר נעשה גם בצד השני. אז אחרי שבעצם הזזנו את שני הברגים, אנחנו רוצים שזה יהיה בערך ככה, יחסית צמוד, אבל הגלגלים מסתובבים. ועכשיו מחברים בעצם את המדרגה לשרפרף בעזרת הברגים הארוכים.
שים לב, בזמן שאנחנו מברידים, שהבורג שסידרנו קודם נכנס לתוך המסילה. עכשיו בעצם מה שנשאר לנו לעשות זה לחבר את שני החלקים השניים אחד לשני, כמו שעשינו בקודם, בעזרת החלק הזה והבורג הזה. עם המפתח אלן הגדול יותר אנחנו מעתקים, שוב, לא מעתקים חזק מדי, כדי שבאמת הרגליים יוכלו לזוז. עכשיו בעצם נשאר לנו לחבר את החלק הזה לשאר השרפרף, נשים אותו ככה על הצד. על הצד, נבדוק שבאמת כל החלקים נכנסים, שזה יושב בתוך המסילה, שכל החלקים במקום, ונתחיל בעצם להבריג את הצד השני. אני מזכירה, אנחנו צריכים להיות בחור האמצעי. בעצם ככה נראה השרפרף. אם חיזקנו חזק בצדדים פה ובחלק של הקרש התחתון, יהיה מאוד קשה, עד כמעט בלתי אפשרי, לקפל את השרפרף. מה שאנחנו צריכים לעשות, שפה שני החלקים, יהיה להם טיפה רווח בצורה שווה. כאן יש טיפה רווח, בצד השני לא, אז אנחנו נשחרר ממש טיפה. ונראה אם זה מתקפל, קל יותר, טיפה יותר טוב, אבל בחלק האחורי מאוד מאוד צמוד, צריך גם טיפה חצי סיבוב לשחרר, גם בצד השני חצי סיבוב קטן לשחרר, מתקפל יותר טוב. אפשר כמובן לשחרר עוד טיפה אם מישהו רוצה שיהיה יותר קל שחרור, אבל בסך הכל כרגע זה אחלה. דבר אחרון, מגיע עם השרפרף, מדבקות נגד החלקה, אפשר להדביק בלי בעיה. אחרי גם בן אדם בוגר.